שלום, אני ליאת, ואני כאן כדי להציג לכם את מערכת המסחר של IBI Trade. זהו המסך הראשי של מערכת המסחר. תחילה נבחן את מצב תיק ניירות הערך שלי ואת מצב השוק. אני שמה לב בחדשות שוק ההון האחרונות כי מניית טבע פרסמה הודעה חיובית. לכן נוסיף אותה לרשימת הניירות אחריהם אני עוקבת. בדיוק ככה. בתפריט ניירות הערך ששמתי לי למעקב, אני רואה שמניית סלקום עולה. לכן אבקש ציטוט זמן אמת. אני עוברת לגרף החודשי של המניה. כעת המניה הגיעה לאזור מחירים המעניין אותי, אז אעלה אותה על גרף ניתוח טכני. הנה, פה. מצוין, החלטתי לרכוש את מניית סלקום. אני ניגשת לדף המסחר, מעלה את פרטי הנייר, בוחנת את מחירי הביקושים וההיצעים, ומשדרת הוראת קנייה. אוקיי, יש אישור. עכשיו אני רוצה לוודא כי הפעולה בוצעה, לכן אני בודקת בחלון הוראות וביצועים. בשלב הבא אני ארצה להגן על הפוזיציה ולשדר הוראת הגבלת הפסד מסוג סטופ לימיט. עכשיו, כשסיימתי, אני מעוניינת לקבל מידע נוסף בנוגע לחשבוני. לא מזמן הפקדתי כסף לחשבון. בתפריט תנועות החשבון של השבוע האחרון, אני יכולה לראות כי ההפקדה עודכנה כראוי. עכשיו אני יכולה לבדוק מה התשואה שהניב התיק בשנה האחרונה. זה הזמן לבדוק בפירוט מה עושה הבורסה כעת. IBI Trade, הידע שלנו, הרווח שלך.